אני קורא לסרטון הזה כן לקונטר, כן לקונטר. ילד חנון מסריח שכל החיים שלו רק לקונטר, רק בקונטר הוא משחק בלי סוף. כן, זה המחשב שלו, הוא כל היום רק משחק. די, נמאס לי שהוא כל היום רק משחק. כן, הנה הוא. הלילה אחי, זה מה שיש לו להגיד על המוחו. תסתכלו מה זה חנון, תסתכלו מה זה חנון, תסתכלו מה זה חנון. זה כפתולים ג'בוסט. ילד כאפות. קיצר, נו, חנון מסריח, יאללה, אני אעלה את הסרטון הזה לאתר הזה.